אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. טוב, אז הסיפור כזה, אני עכשיו נמצאת בתקופת מבחנים וממש קשה לי להתכונן למבחנים, אני לא מצליחה להתרכז, ופעם כשהייתי תלמידה בתיכון השתמשתי בריטלין. אני זוכרת שזה עזר לי, אבל ממש קצת, ואני לא זוכרת אם זה כזה השפיע עליי, התופעות לוואי. חשבתי אולי לחזור לקחת ריטלין, אז הלכתי וקניתי, ואני מקווה שזה יעזור. חברים, התאפרתי אחרי שהרבה זמן לא התאפרתי בגלל כל המבחנים האלה, כן? אז קיבלתי שתי חבילות ממש כבדות. על מי אני עובדת? כמה זמן חיכיתי לזה! כל כך רציתי את זה, אתם לא מבינים? זה בעצם קולקציית הגלוסים החדשה של אלין כהן, שהאריזה פשוט מאלפת. אני כבר הרבה זמן רוצה להתחיל למרוח גם גלוסים, כי זה הרבה יותר לחוטי וזה גם יפה ומבריק. השמות של הגלוסים בספרדית, שזה ממש מגניב. הגוון הזה זה מימור שהוא ורוד כזה בעיר. הגוון הזה הוא הכי כהה בחבורה, ולא קוראים מיארמנוס, שזה חום כזה, בורדו הייתי אומרת. אוי, זה ממש גלוסי. ויש פה את מיאלמה, שמזכיר לי קצת את מלדי, למי שיש את הגלוסים המתים שלה. זה יפה. מי שמכיר אותי יודע כמה אני חולה על השפתונים המתים של אלין, אני מורחת אותם כל יום כי הם ממש עמידים ובולטים, אז מעניין איך אלו יהיו. מה שכן, מה שאני לא אוהבת בגלוסים זה שבדרך כלל זה משאיר טיפה סימן ולפעמים כזה נדבק עם השיער וזה, אז אני מקווה שזה לא יעשה יותר מדי בלגן. אגב, למי שלא יודע, מותג האיפור של אלין נכנס לדיוטי פרי לג'יימס ריצ'רדסון, שזה פשוט מטורף. ילדה בת 16 שנכנסת למגרש של הגדולים, זה מדהים לראות איך היא מגשימה בגיל כזה צעיר את החלומות שלה, באמת שכל הכבוד לה. וואו, אז שלחו לי משוורצקוף פרופשיונל את הסדרה החדשה שלהם של הבי-סי ברזיליאנט אויל, שזה עם שמן אגוז ברזילאי. אז יש לנו פה את השמפו שאני ממש רוצה כבר לנסות אותו. יש פה את הבוסטר שאין לי מושג מה זה, בוא נראה. אוקיי, זה נראה כמו מסכה. לא, זה לא מסכה. זה בעצם קפסולות כאלה. אז בעצם לפני שמשתמשים בשמפו מורחים את אחת מהקפסולות על שיער רטוב, ואחרי זה שוטפים את זה, וזה בעצם אמור ממש לעזור לשיער. אז יש פה את הטלנט 10, שזה בעצם חלב שיער עשיר בספרי. רשום פה שזה אמור לעשות צבע זוהר, ברק, התרת קשרים, שיער חלק, מסנן קרינה, וואלה, מפיץ ריח, נגד שבירת שיער, זה מעולה, לחות ואילוף השיער וריכוך. מעניין אם זה עושה את כל הדברים שרשום פה. אז אני לא יכולה לשים את זה עכשיו, כי צריך לשים את זה על שיער לך. אז אחרי המקלחת אני אנסה. שלחו לי את הביוטי בוקס של את. וואי, זה יפה. בעצם כל המוצרים שיש בתוך הקופסה. המגזין של את. וואי, יש פה ריח ממש טוב. אני חושבת שהריח בא מפה. יש פה בושם של ניילון. מי שלא יודע, הבושם הזה של דר זולובסקי. מעניין איזה קיבלנו, את הניילון הלבן או השחור. הנה דר שלנו, קיבלנו מסתבר את הניילון הלבן, כי יש כיתוב לבן. יואו, יש איזה ריח ממש טוב. וואי, זה כזה ריח חגיגי כזה לערב, אם הולכים לאיזה אירוע. אז כן, אני יודעת שהבושם הזה עכשיו נמכר בדיוטי פרי בג'יימס ריצ'רדסון. יש פה גם קרם גוף לאור יבש של אקולאב, אני אתן את זה לאימוש. מהמיקה, אני חולה על המיקה. יש פה את הספרי טקסטור על השיער שלהם בגודל נסיעות כזה. יש פה שוקולד, אני אוהבת שוקולד. יש פה תיק מללין, מרגיש כזה לא משהו. עוד שוקולד. יש פה לק נוצץ של גולדן רוז, שהצבע כזה יפה. קוראים לו ג'ולי ג'ולס מספר 113. יש פה מי פנים בגודל נסיעות של אנקום, וצללית מנצנצת באבקה של ג'ייד. וואי, הצבע ממש יפה, אבל אני לא אוהבת צלליות אבקתיות, כי זה תמיד מלכלך ואין לי כוח. קוראים לו 24 גול. הוא לא פיגמנטי בצבע, הוא רק מוציא נצנצים זהובים כאלה. יש פה שאריות מהשיער שלי ועוד שוקולד. אז אני באוניברסיטה כי יש לי היום מבחן בערב, ועכשיו אני אוכלת פיצה, יומי. אז באתי מוקדם כדי להתכונן למבחן, ושאלת הוולוג זה מה התוספת האהובה לכם בפיצה? תכתבו לי בתגובות למטה. שלי מן הסתם פטריות, מיאמי. אז אני כבר כמה שעות טובות לומדת פה בחוץ, יושבת לי על הפוף הזה וכיף לי, ממש כיף. אז עכשיו בוקר, ואני מרגישה שבוולוגים האלה אני יכולה לדבר איתכם על הכל, אז אני אהיה איתכם הכי ישירה בעולם. הפסדתי.
בעצם אנחנו הפסדנו בפריצת השנה של טופ גיק ויוטיוברית השנה של ראש אחד. כמובן שאני מפרגנת לזוכים, אבל אני לא אשקר לכם שזה לא מבאס אותי, כי להפסיד זה בסה. אבל אני באמת מאמינה שדברים כאלה אמורים רק להכשיל אותנו ולחזק אותנו. אני יודעת מה אני שווה ומה אתם, משפחת מצוב שלי, שווים. אני באמת חושבת שאנחנו הכי חזקים שיש, ובאמת אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על כל ההצבעות והתמיכה המטורפת. זה לא מובן מאליו בכלל. אני יודעת שאני רציתי את זה כל כך, ואני חפרתי לכם על זה בכל מקום, אבל בסופו של דבר, ניצחון זה לא הכל בחיים. וזה בטח שזה לא מוכיח אם אתה טוב או לא. עצם זה שהיינו מועמדים בקטגוריות האלה, זה פשוט מדהים, כאילו פעם ראשונה שאני מועמדת במשהו, ואי אפשר לזכות בהכל, כי זכינו בבלוג השנה של הפלייקון! אז כן, למי שלא ידע את זה, כי פרסמתי את זה ברשתות החברתיות שלי, זה הפרס הראשון שלנו אי פעם. אני באמת חושבת שהדבר הזה זה בזכותכם, הלוואי ובאמת יכולתי לחבק כל אחד ואחד מכם. וזאת רק ההתחלה, חברים, שנת 2018 הולכת להיות מטורפת. אני בטוחה בזה, אנחנו הולכים להפציע. עצם הוולוג של נחטפנו בלונדון, אני אשים לכם קישור למטה. אני חושבת שזכינו בפרס הכי שווה, כי זה פרס על תוכן, על משהו אמיתי, וזה רק גורם לי לרצות לעשות לכם עוד ועוד ולוגים כמו הוולוג השבועי הזה. טוב, אז שלחו לי חבילה מאחת מחברות האיפור הכי טובות בעיניי, שזה מק. בשלוף, מה יש לי פה? אוקיי, יש לי פה את הסטודיו פיקס פלויד SPF 15, שזה בעצם מייקאפ. זה בגוון NW15, שזה הגוון שלי. אני חושבת שיש לי כבר את המייקאפ הזה. כן, יש לי כבר את המייקאפ הזה, אז עכשיו יש לי עוד אחד. מייקאפ אחד הטובים, הוא כל כך עמיד, כאילו ליום שלם, הוא לא גורם לי להזיע, כאילו ממש מיועד לאור שמנוני, הכיסוי שלו גבוה ממש. הבאסה היחידה שיש לי איתו זה שאין לו משאבה או פמפר, בגלל זה צריך פשוט לשפוך את זה על היד. וואי, גם את זה יש לי. אז יש פה את הפיקס פלאס שהוא מושלם, כבר דיברתי עליו. את הפיקס פלאס שלי עדיין לא סיימתי, אז יש לי עוד אחד ספייר. הוא גם פריימר לפני האיפור וגם אחרי האיפור, והוא מחזיק את האיפור עמיד לכל היום. אז בעצם כל המוצרים פה זה מהסדרה של סטודיו פיקס, וזה בעצם הפודרה שלהם ששמעתי עליה כל כך הרבה דברים טובים. אז באמת הם הביאו לי בגוון של המייקאפ שלי, יש לזה טיפה כיסוי. כמו שאתם יודעים, האור שלי שומני, אז אני מקווה שבאמת זה ישמור על האור שלי לא להזיע. סטרוב קרים, וואי, שמעתי על זה כל כך הרבה. בכל מקרה, זה קרם לחוט להוספת זוהר וברק מיידי. אני חושבת שזה בצבע לבן. כן, צדקתי. ממה שאני יודעת, אפשר למרוח את זה כבסיס לפני המייקאפ, וגם אפשר להרבב את זה עם מייקאפ. וזה באמת נותן אור יותר קורן וזוהר. בגוון פיץ' לייט, כזה נצנצים זהובים. זה מגניב, קונסילר בפלטה. יודעים, כל המאפרים משתמשים בפלטות האלה של מק. אז יש באמת כל מיני גוונים של קונסילר, כי כל דבר מכסה משהו אחר. אז היום בערב הזמינו אותי לאירוע של היפים והנכונים של מגזין פנאי פלוס, אז אני אשתמש במוצרים האלו. הגעתי לקנון רמת אביב, פה בעצם נמצא האירוע, וכמו שאתם רואים, האיפור שלי סופר מוגזם, זה כאילו כל כך לא אני, אבל רציתי קצת לצאת מהשגרה ולהיות יותר נועזת, גם הלבוש שלי כאילו ממש לא מיכל מצוב. אבל כן, אני אוהבת לפעמים להתפרע וכזה להביא תשומת לב אחרת. כל אחד יכול להתלבש איך שהוא רוצה, ובא לי באמת להראות את זה. ואנשים ברחוב הסתכלו עליי כזה, וואט, מה היא עושה? למה היא לבושה ככה? מי? כאילו, בכל מקרה, אז זה אומר שכבר הצלחתי. זה גם מה שאני רוצה בעצם להוכיח ולהראות לעולם. וכל הזמן הזה לא שמתי לב שהצ'וקר הפוך. אוקיי. בין הפעמים הראשונות שלי עם צ'וקר, וזה חונק. אני לא יודעת אם להשאיר את זאת או להוריד או לא יודעת. להיות מוזר זה להיות מיוחד, ואמרתי את זה פעם אחת בריאיון, ואני כל כך מסכימה עם זה. כאילו, יש מצב שמה שאני לובשת זה לא יפה, או לא יודעת מה, יחשבו שזה מכוער, אבל זה אומר שעשיתי פה משהו. אם הגעתם עד לחלק הזה בוולוג, אז תעשו לייק לסרטון, ואם אתם חושבים שזה מזכיר את מיכל הקטנה הקוקיות האלו, אז גם תעשו לייק לסרטון. טוב, אז הגעתי לאירוע וגם הצטלמתי על הקיר הזה, והנה הבנות, היי! איזה יפות, ממש! לא שווה לו, כאילו, אני חושבת שכל אחד יפה, וכל אחד יכולה בדרך שלה. אז תראו את מי פגשתי, היי!
חבילה ענקית מגילטי ואני עכשיו אפתח אותה. וואה, שמתם לב שאני תמיד אומרת וואה? אוקיי, אז הדבר הראשון שאני רואה פה זה תיק של לוריאל, שזה בעצם תיק, אתם יודעים, ככה שעוזר לאיכות הסביבה. כשאני ואימא שלי עושות קניות, אז במקום להשתמש בשקיות, להשתמש בתיק הזה. הדבר הבא שאני רואה פה, וואה, יו, זה כל כך יכול להתאים לי לפורים. אז זה בעצם מלוריאל פריז, זה הקולוריסטה ספרי שלהם, שזה נשטף אחרי חפיפה אחת, ככה שזה, אתם אל תדאגו, זה לא נשאר, זה באמת יכול להתאים פעם אחת, שימוש אחד בפורים. וואו, תראו איזה צבעים! יש פה ורוד פוקסייה, ויש פה טורקיז, ויש פה כחול פסטל, ואפור, ולבנדר, ואחרון זה ורוד. יואו, זה כזה מגניב, אני כל כך הולכת להשתמש בזה, ככה זה בעצם נראה. ובעצם לוחצים, ו... אז תהיו מוכנים, זה הולך להיות בטח בסרטון. טוב, הדבר הבא שאני רואה פה. יש לנו פה מסקרה ממייבילין, אתם יודעים שאני מתה על המסקרות שלהם. אז זאת המסקרה החדשה שלהם, שקוראים לה The Colossal Big Shot. אני ממש אוהבת את העיצוב שלה. אני אוהבת שהפורמולה רטובה. אז המברשת לא דקה מדי וגם לא עבה מדי. הדבר הבא שיש פה זה מלוריאל, זה בעצם מהסדרה של הבוטניקלס פרש קר. אז זה בעצם סרום שיקוי לחיזוק שיער עדין ושביר, שזה בדיוק השיער שלי. אז ככה זה בעצם נראה, ויש פה בעצם, וואי, מגניב! אז כאילו אני לוחצת ויוצא חומר. יש לי איזה ריח של משהו כזה שמשקם את השיער. זה בעצם קרם לחוט לשיער יבש, אז השיער שלי באמת יבש בקצוות, פה הוא שומני רצח. אני לא כל כך משתמשת בקרמים לשיער, אבל אני אתן לזה ניסיון. והדבר האחרון שאני רואה פה, זה גם מלוריאל וזה מאותה סדרה, וזה בעצם סרום ברק לשיער צבוע. השיער שלי לא צבוע, אבל אחרי שאני אשתמש בספרי הזה, אז הוא כן יהיה צבוע, אז אני אשים את זה בעצם מעל זה. כדי שזה ייתן יותר ברק לצבע. אוקיי, זה הכל. אלו כל המוצרים מאתר גילטי. מה אני אקנה לניקיטה? אז בחרתי אחד לי ואחד לניקיטה. זה ריבת חלב וקרמל נראה לי. אז לקחנו אוכל, יאמי! והנה הנסיך שלי. שלום! איפה ניקיטה? והפעמון של השבוע מוקדש ל... ליאור אדרי, תודה רבה שהפעלת את הפעמון, ואם גם אתם הפעלתם את הפעמון, אז תכתבו לי בתגובות למטה, ואולי אני אקדיש לכם את הפעמון בסרטון הבא. אנחנו מקווים שיהיה לכם יום נפלא. ביי!